התחיל באוניברסיטה בבריכה. הוא ניסה להרשים אבל כמעט אהבה. היא כבר רצה לעשות לו הנשמה. וכך התחיל סיפור האהבה. בגלל שרק הם מגדלים בבית כלבה שעושה שכיבות צמיחה. בגלל שרק הם עושים לכל הופעות המוזיקה העברית במדינה. בגלל שרק הם גרים ביהודה הנשיא כבר 50 שנה. בגלל שרק הם יודעים שאומו שחור זו לא מילה גסה. סוף יצא מרמת אביב לראשונה. בדרך לסין לקח דרכון בתווי קנייה. את ניטשה קראה לחומה הגדולה והסבירה שלי קריץ היא חלק מהחבילה. רף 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 בגלל שרק לא יוצאים מהבית בלי קופון לארוחה. בגלל שרק שומעים מוזיקה מזרחית כל לילה לפני השינה. בגלל שרק הם עריצים את שלומי וברני כאילו הם משפחה. בגלל שרק הם עושים אמבטיות ולא חושבים על המים במדינה. היא עושה משמרות לילה גם ביום ולא עוצרת את הלימודים למבחנים גם בחלום. פוגש 10 חברים בכל שעה ובשאר הזמן הוא מתכנן את המיזם הבא. יש לי סטארט-אפ, אין לי טוב שנאמץ חיה בניגוד לרצונך. יש לי סטארט-אפ, הוא ויגן ממיר סטייק לטופו וביצים לקטניות. יש לי סטארט-אפ, ודין שישלח כפי לחתונת חבר מהעבודה. אוהבים ללא תנאים כמו בפעם הראשונה. בגלל שרק הם מתחילים היום חיים כבעל ואישה. בגלל שרק הם בעזרת השם יביאו בן זכר למשפחה. Can you feel the love tonight? This is where we are. It's an... חייבים, תקשיב, אתה חייב לשים את זה, אתה חייב, תקשיב, אתה חייב כאילו לפחות 10 שקלים לשים שם. מה, אתה עוד מצלם? איך זה יצא, אבל זה יצא טוב?